יודע איך אני הגעתי אליך? עשיתי בגוגל מקלטים אטומיים, ואז יצא לי השם שלך. אם אתה צריך מקלט אטומי, אתה יכול לבוא אליי, תשאף לא להגיע לזה. לא תיארתי לעצמי שכשאני אבוא לעשות סרטון על יצרן מיגוניות, אני אגיע לבקה אל גרביה. וואנה, ופה זה גדר ההפרדה, אה? תראה, על החומה אתה... כל זה כאן, אתה רואה, זה הכל מיגוניות. אה, פה אתם בונים את המיגוניות? כן, הנה, הנה, תראה, מיגוניות, זה איש, אתה רואה, יצוק. נציג מעוטף עזה שממגן את המדינה. בסוף זה לגמרי שם, אבל ככה החיים הובילו אותנו. טוב, הנה, מכנים תבניות, שמים את הרשתות, ואפשר פה לראות הכל מהכל, כי העבודה עכשיו היא בווליום מאוד מאוד גבוה. כן, יש גידול עצום, גידול עצום. אתה לא תמיד רוצה להיות הנביא זעם הזה, אבל לפני, אני מדבר איתך לפני 18 שנה, שבעצם חשבתי שיצטרכו לתת מענה מיגוני לבתים שאין להם מיגון. אבל אנשים לא אוהבים לשמוע את זה. אתה נשמע כמו פסימיסט, אתה נשמע כמו מישהו שרואה שחורות. כמה עולה כזה חתיכה? יחידה כזאת זה סביב 46-800, ופה אתה לא יכול עם כוח אדם יהודי לבנות דברים כאלה. זה עלויות שאתה לא תהיה כלכלי בכלל, זה לא... זה פלסטינים או ערבים ישראלים? גם וגם. יש לנו מפעל בקיבוץ קרמיה, שהוא מפעל שבו עובדים רק חיילים, משוחררים והחבר'ה כאלה, לא תראה שם כבר את הצוות. וזה באמת ערפל מדהים. שדיר לכמה. כאן אנחנו בשין גימל. אתה יכול לאשר את זה מול החמ"ל, את הכניסה שלנו? כן. מי נמצא פה? רק כיתת הכוננות? כן. קיבוץ פרניה פונה בלילה הראשון למחרת, אז אנחנו עכשיו צריכים להתחיל להתארגן ולראות איך חוזרים לחיים ואיך מחזירים את הכל. זה המפעל שלנו. וקיבוצניקים עובדים? כן. כולם בעיני קרמיה. שם כולם ערבים, פה כולם קיבוצניקים, אה? כל מקום וזה שלו. כן. זה דני ויואב, זה אבא ובן, שניהם מקרמיה, בהחלט. פשוט המפעל ממשיך לעבוד רגיל, על אף שהקיבוץ תונה. עכשיו עובד רגיל לגמרי. וככה זה נראה. לא פשוט, לא פשוט בכלל. שהתחילו לפני 24 שנה, הירי של הקסאמים הראשונים. ומה שאני זוכר מזה, שהם היו יורים בערך ב6:30 בוקר, והייתי צוחק על זה, שזה ממש מתאים לי, כי זה לא ירי מדויק. 20 שנה חיים פה תחת טילים שנופלים. הנה הבומים שאתה שומע. ככה חיים פה 20 שנה, אז לא רחוק. זה ארטילריה, לא? זה עכשיו ירי של צה"ל. ואז הילדים היו נעמדים, כולם ליד המיטה, ב6:30. אתה לא צריך לריב איתם, להעיר אותם לבית ספר. אתה אומר להם, רק תתארגנו, הכל טוב. אבל... גידלת את הילדים שלך? ככה כולנו גידלנו פה את הילדים. לימים, כשאתה מתרגל, זה נהיה קצת יותר רגוע. אבל היה לי ברור, באינסטינקט שלי, הפנימי, שיצטרכו גם במעטפת אחרת ולא רק בעוטף עזה. כמה מהמיגוניות שמוצבות ברחבי ישראל אתה ייצרת? מאות רבות. מאות רבות. לא כדאי שתתפס האצבע פה למטה, אה? יחידה כזאת שוקלת משהו כמו 90 טון. מה זה, מוביל טנקים? כן. זה המסעיות, אלה העגלות שלוקחות את הציוד הזה, כן? מחליטים להתמגן, לא חייבים איתי. אבל בבקשה להתמגן. אם תחליטו, אם תבחרו בנו, נשמח מאוד. אבל לעשות מעשה. ואל תיבהל מהבומים, אין לזה שגרה פה. יש אטרקציה בקיבוץ, אה? קיבוץ כול הכלביות, טרקטור או מנוף ואתה מסודר. איזה חמודים הילדים, יום, מה זה הדבר הזה? למה החלטתם להתמגן? אנחנו רואים מה קורה בגזרה הצפונית. אנחנו עדיין במשחק המקדים. לא הגענו ללאקט האמיתי. כשזה יגיע, זה יגיע. אני אופטימיסט גדול מאוד, אבל אני פסימיסט, כי ההגדרה לפסימיסט זה אופטימיסט עם ניסיון. ברוכים הבאים למועדון, מה שנקרא. כן. מועדון עוטף עזה נקרא לו. כמי שחזה את העתיד ופתח מפעל למיגון לפני 18 שנים, מה אתה חושב צופן בחובו העתיד? נקראתה בדרכנו הזדמנות בלתי רגילה וחד פעמית לעשות מעשה. ייקח שנה, שנתיים, שלוש, אנחנו נגיע למקום שמשם הצמיחה תהיה בריאה וטובה. כנראה שכדי להמשיך לחיות בארץ ישראל, היהודים יצטרכו מיגון, אה? אין לך פה מקל שאני ארחיק אותו? כן, תמיד יצטרכו מיגון, אבל המיגון יהיה חכם יותר, יעשה מבעוד מועד. אז אולי כל ההתמגנות הזאת, זה בסוף מה שהפך אותנו לקורבן? מה, נתמגן, ואז מה? אז אני אומר, בוא, אלה דברים צריך לפתור אותם בדרך אחרת. לא ניתן למגן עם שלם למקלטים אטומיים.